חכמינו זכרונם לברכה הרבו לדבר על התקופה שלנו. ואחרי שתיאר לנו את כל המציאות שאנחנו היום כבר רואים את זה, בתוך המציאות של חיינו, מסכמים חז"ל במשפט אחד, אין לנו על מי להישען על אבינו שבשמיים. היסוד הזה יסוד עמוק מאוד, שלמעשה הקדוש ברוך הוא מוליך את עם ישראל, הן בכלליות, הן בפרטיות, להגיע לנקודה של האמונה, ולדעת שלמעשה אין שום כוח ושום אפשרות להנהיג את העולם, לשמור עלינו, לדאוג לביטחון שלנו, לדאוג לפרנסה שלנו, לדאוג לכל מה שאנחנו צריכים, רק הקדוש ברוך הוא. כי כל המהלך זה הולך לנקודה אחת, שכל יהודי יגיע לנקודה של האמונה. אחד הפירות של האמונה זה הביטחון. הביטחון בקדוש ברוך הוא, למעשה זה התוצאה והפרי של האמונה. כי כשאדם מאמין שיש בורא לעולם, שמשגיח על כל דבר ודבר בהשגחה פרטית, ושומר עלינו בכל דבר ודבר, זה צריך להביא אותנו למצב של שלוות הנפש והרגשה, יש מי ששומר עלינו, יש מי שמנהיג אותנו. ולכן העבודה שלנו בתקופה הזאת היא אמונה בקדוש ברוך הוא, אין עוד מלבדו, ואין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים, אבל להגיע מתוך זה למצב של הרגשה של שלווה, כי שומר ישראל, לא הנה לא ינו ולא ישן שומר ישראל. החזון איש כותב שכשיש מצבים של סכנות, צריך לעשות השתדלות. אחד מגדרי ההשתדלות הטבעית זה ביטחון בקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם בוטח בקדוש ברוך הוא, הוא למעשה מכניס, הוא נכנס לחדר המוגן. זה הממד, זה הכיפת ברזל, זה השמירה של עם ישראל. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.